לידיעת מזכירות הכנסת, רק השם של המשרד שונה מזמן, לפני שנתיים, אמנם אני לא אהיה בו כנראה עוד מעט, אבל בכל מקרה, משרד התשתיות הלאומיות, האנרגיה והמים. אז זה רק בשבילכם, למזכירות הכנסת. 100%. בבקשה, גברתי, נא לקרוא את השאילתה. אדוני היושב-ראש, אדוני השר, חברי חברי הכנסת, השאלה שנשאלת בשאילתה, מדוע חרף תלונותיהם של תושבי עוטף-עזה בדבר הרעשים שנשמעים, רעשי החפירות שנשמעות, בצה"ל החליטו לבדוק האם נחפרות מנהרות רק בעקבות ממצאי בדיקה של חברה פרטית שמעריכה ב-70% שמדובר במנהרות טרור? תודה, גברתי. את יכולה לשבת בינתיים. אם תהיה לך שאלה נוספת תוכלי לשאול. בבקשה, אדוני השר. תודה, אדוני היושב-ראש. תודה לך, חברת הכנסת רויטל סויד, שאני מאחל לך כמובן בהצלחה רבה בתפקידך החדש כחברת כנסת, ויש לי מעין הרגשה שאת תעשי אותו בצורה טובה מאוד. אז כבר אני רואה שאת פעילה, וזה טוב. אבל אני רוצה גם שתדעי שאני קורא בשם שר הביטחון, כך שאני לא בדיוק יכול לתת לך את כל המגוון הרחב של הפרטים, אלא אני קורא את התשובה, ואם תהיה שאלה נוספת, אתייחס אליה גם. זה לא פרשן של אנשים. אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה, צה"ל פועל בכל הגבולות והמרחבים להגנה על תושבי ישראל מפני כלל האיומים. בתוך כך, משקיעים צה"ל ומערכת הביטחון כולה מאמצים משמעותיים ומתמשכים לגילוי, חשיפה וטיפול במנהרות הטרור במרחב רצועת עזה. במהלך מבצע צוק איתן נחשפו וטופלו מנהרות טרור גם במרחב הקיבוץ נירים. גם בימים אלה פועלת מערכת הביטחון במאמץ משולב, מודיעיני, טכנולוגי ומבצעי, לחשיפת וסיכול פעילות תת-קרקעית במרחב רצועת עזה. הפעילות מקיפה תחומים רבים, מאמצי מחקר ופיתוח, פיתוח תורות לחימה וגם שיתוף פעולה בינלאומי. כלל ערוצי הפעילות הללו מופעלים באופן קבוע, מתמשך ויומיומי, באופן גלוי ובדרכים נוספות שהשתיקה יפה להן. פעילויות אלה מבוצעות גם במרחב נירים. צה"ל קשוב לדיווחי התושבים באזור ומתייחס אליהם באופן רציני ומקצועי. במסגרת זו הגיעו לצה"ל גם תלונות תושבי נירים וכן ממצאי החברה האזרחית שנזכרה על ידם. חשוב לציין כי פעילותו השיטתית ומתמשכת של צה"ל, כפי שתיארתי בדבריי, ולא ממצאי הבדיקות של החברה הפרטית שנזכרה, היא שהובילה לפעילות באזור נירים. שאלה נוספת לחברת הכנסת רויטל סויד. לאחר מכן חברי הכנסת חיים ילין ואיתן ברושי ביקשו להפנות שאלה נוספת לשר. בבקשה. טוב. אדוני השר סילבן שלום, קודם כל אני מודה לך על הברכות ועל האיחולים, ובאמת צר לי מאוד ששר הביטחון לא נמצא כאן, מכיוון שהוא באמת יכול לתת את התשובות המלאות כדי שיניחו את דעתם של תושבי העוטף. אבל אני רוצה לומר דבר כזה. סמוך לחג הפסח שמעה תושבת נירים, וגם היא הקליטה הקלטה בת שעה ורבע של חפירות שמתבצעות. על אף שהיא הביאה את הדברים בפני תושבי האזור ובפני צבא ההגנה לישראל, לא נעשה מאומה עד שאותה חברה פרטית שקיבלנו את ממצאיה בשבוע שעבר חשפה שב-70% יש סיכויים שמתחת לנירים קיימת מנהרת טרור. זה דבר שנעשה אך ורק כתוצאה מאותה בדיקה פרטית אזרחית ולא כתוצאה מענייני צה"ל. עכשיו, אנחנו יודעים שלחברות הפרטיות, ויש לפחות 2 כאלה שפועלות ויודעים אותם, יש מכשורים שהם הרבה יותר חדישים ומתקדמים מאשר הציוד שמחזיק צה"ל. למה? צה"ל לא היה זה שפנה לחברה הפרטית כדי לקבל את ממצאיה. למה תושבי נירים היו צריכים לעשות את הדבר הזה? והאם אתה, אדוני, וזו השאלה שלי שמופנית לשר הביטחון, אבל אני אבקש את התשובה ממך, האם אתם יכולים לומר שתושבי יישובים סמוכי הגדר מוגנים, והאם אתם יכולים לומר שאין מנהרות מתחת ליישובים סמוכי הגדר ברגע הזה? תודה לחברת הכנסת רויטל סויד. חבר הכנסת חיים ילין, בבקשה, שאלה נוספת. אחריו חבר הכנסת איתן ברושי. כבוד היושב-ראש, כבוד השר,
סילבן, אני באמת, אתה יודע שאני אוהב אותך, אבל אני לא יודע למה שר הביטחון שלח אותך. לא שלח אותי, אני תורן. מה פתאום שלח אותי? אבל אני חושב, אני אומר לך את זה חד משמעית, ראש הממשלה, שר הביטחון, הבטיחו לעוטף עזה מכשול בעלות של מיליארד שקל, שבין היתר, בגלל שאני לא רוצה לחשוף את הדברים פה, צריך לאתר את כל המנהרות הפעילות, בסדר? והלא פעילות, כי יכול להיות שיש חפירות שם שאף אחד לא יודע עליהן. כמה שיכולים להפעיל את הלואו-טק, מה שנקרא היום מקדחים, מה שהשב"כ עושה, שזה מבורך, וכל האנשים הטובים, זה כלום לעומת מה שצריך לעשות שם. קטונתי להבין איך כל ההבטחות כלפי עוטף עזה, אנחנו כבר כמעט שנה, ושום דבר לא קרה. עכשיו, מה שאני אומר לך, סילבן, אני אומר לך, הצבא דורש את זה. הצבא כגורם מקצועי דורש את זה. והתשובה של ראש הממשלה ושר הביטחון, אין כסף. ואני לא רוצה להיכנס לקטע פוליטי, אני רוצה רק לקטע ביטחוני. כי כשאין כסף ומחלקים פה, ואתה יודע בדיוק מה מחלקים פה, אז כואב הלב, מפקירים את עוטף עזה, חד משמעית. תודה. אז אני מבקש שפעם הבאה שיש נושא שכל כך כאוב, אני מצטער, זה באמת לא האיום האיראני. ראש הממשלה לא יכול לענות על זה, בטח ייקח לו 10 שניות עד שהוא ידבר על האיום האיראני. בינתיים אנחנו צריכים להתמודד עם החפירות. אנחנו מגדלים את הילדים, אנחנו חיים שם מול הגבול. מה התשובות שיש לממשלת ישראל, לשר הביטחון, כלפי התושבים? תודה לחבר הכנסת ילין. חבר הכנסת ברושי, בבקשה, אדוני, ולאחר מכן השר ישיב. מיקרופון, בבקשה. מיקרופון. שם, בצד. אדוני הלקחים של צוק איתן מחייבים לקחת את ההתיישבות והמתיישבים ברצינות ולהיענות לבקשות גם אם הן לא 100% ודאיות, כדי ליצור את תחושת הביטחון. וחשוב לומר, מעניין מה יקרה אם החברה הפרטית תמצא מנהרה, האם שר הביטחון יורה על תשלום העלויות, או שצריך להטיל על חברי נירים ועוטף עזה גם הוצאות נוספות לאלה שנגרמות להם מעצם ישיבתם על יד הגדר. ואני רוצה לומר בהזדמנות הזאת שגם מעל האדמה יש בעיות. בנוסף למה שחברי ילין אמר, לא הושלמו לא רק מרכיבי הביטחון, גם לא הפיצויים על תקופות קודמות. ואני רוצה לציין ששמעתי אתמול את שר הביטחון באשקלון בכנס ראשי המועצות האזוריות, ואני יודע שנעשה מאמץ גדול, אבל המציאות שנאמר על ידי גורמים מוסמכים שאנחנו עומדים אולי בפני סיבוב נוסף, וזה פורסם השבוע בעיתון מדברי אלוף פיקוד דרום שנאמרו בפני ההתיישבות. אני קורא לך, אדוני השר, ולממשלה שאמורה להישבע אמונים בימים הקרובים, לא לחכות לתקציב 15-16 ולחזור ולתת, אני קורא לכם לחזור לסדר העדיפות הנכון. ממשלה שרוצה ליישב את הכל מן הים עד הנהר, מוטב שתחזור לעדיפות קודם כל של הנגב והגליל. תודה. כבוד השר, מה שאתה יכול להשיב תשיב, מה שלא... תודה רבה, אדוני היושב-ראש. אני רוצה לברך גם את חבר הכנסת ילין, שאיתו יצא לי לעבוד מאוד קרוב כשר לפיתוח הנגב והגליל, כראש המועצה האזורית אשכול, ואין ספק שעשינו פעילות מאוד גדולה, יפה ומבורכת. וגם חבר הכנסת ברושי, אפילו הקמנו מה שנקרא קיבוץ עירוני ביחד בנצרת עילית, כך שגם אותך אני רוצה לברך. אבל אני רוצה שנפריד באמת בין הפוליטיקה לבין הביטחון. כי לבוא ולהגיד לציבור שהנה נותנים כסף לדברים אחרים ולא נותנים לביטחון, אני לא רוצה להיכנס. יש לנו סך הכל באמת מערכת יחסים מאוד אדוקה וקרובה. בואו לא נתחיל עם הפוליטיקה מהסוג הזה, כי אני יכול לקחת 1,000,001 דברים ולהגיד למה נותנים לאלה ולא לאלה. וגם אז אתה תעמוד ותגיד אבל לאלה מגיע. אז יכול להיות שלאלה מגיע ולאלה מגיע. יש תקציב מדינה, בסופו של דבר המדינה לדעתי נותנת לביטחון סכומים אדירים, כמובן בשיעורים יוצאים מן הכלל כאחוז מן התל"ג, ולכן נושא המערכת הכספית או התקציב הוא לא הדבר המרכזי בעניין. לגבי הנושא של המנהרות, אין ספק שנחשפו הרבה מאוד מנהרות, ואני יכול להגיד לכם מתוך ידיעה, למרות שאני לא שר הביטחון, שהדברים האלה נעשים על בסיס יומיומי, נבדקים, מטופלים. יש
בוא נגיד, יש אנשים שעוסקים בזה, מבלי להוסיף, יש אנשים שעוסקים בזה על בסיס קבוע, והדברים האלה אכן מטופלים, ואם הדברים האלה מובאים לתשומת ליבם של גורמי הביטחון, אני בטוח שהם לוקחים את זה לתשומת ליבם. כמו שנאמר כאן, הם לא היו צריכים את ההתראה הזאת כדי לדעת שאכן יש אפשרויות כאלה. הם פועלים, כולנו תקווה שהם יחשפו אותם, יאתרו אותם ויצליחו גם לפוצץ אותם. אבל טוב שהנושא הזה עולה, כי אם הוא עולה כאן מבחינה ציבורית, אין ספק שזה מחייב גם את המערכת כולה להיות עוד יותר ערנית ולפעול ביתר שאת כדי להביא לסיום הסאגה.